הרצליה. ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. כל השיעור היום מוקדש לעילוי נשמת האמא היקרה והאהובה, סימה עטיה בת ליזה מחלוף. הקדוש ברוך הוא יניח נשמתה בגן עדן, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. הרצליה, היום אני אדרוש מולכם שיעור שאני ככה הכנתי אותו לא רק בגלל המלחמה, לא רק בגלל התקופה, אלא גם בגלל שאני חושב שצריך לשים לב איפה נכנס יצר הרע. אומר דוד המלך עליו השלום במזמור חפזיין, אם תחנו עליי מחנה לא יירא ליבי, אם תקום עליי מלחמה בזה אני בוטח. אומר דוד המלך דבר פשוט לכל אוזן. היום נבין גם שזה לא פשוט להבין בכלל כמה זה פשוט. אומר דוד המלך, אם תחנו עליי מחנה, אם אני הולך למלחמה וקל לי, אם אני הולך להשיג משהו והכל פתוח לי, אם אני בא לאיזה שיעור והמקום חנייה בקלות לי, אומר דוד המלך, לא יירא ליבי. אני הלב שלי לא רגוע מזה. אין לי רוגע. אני עכשיו הכרתי מישהי, כולם בעד. אין שום דבר שמפריע, הכל זורם. אומר דוד המלך, אם לי זה יקרה, אני לא זורם לי כלום. אני מבין שזה לא בשבילי. אומר דוד המלך, שאני מצליח ואין הפרעות, אני מצליח ואין לי טלפונים של אנשים שמתלוננים עליי. אם אני עושה דבר טוב ואף אחד לא מפריע לי בטוב הזה, סימן שזה לא טוב מה שאני עושה. אבל אומר דוד המלך, אם תקום עליי מלחמה, עכשיו אני בטוח שאני עושה משהו טוב. עכשיו אני בטוח. אם אני בדרך לשיעור תורה, והיו לי קשיים, ומישהו אמר לי, למה אתה הולך? והשיעור התעכב, ואני גם צריך ללכת, ואני צריך לנסוע, ואני נכנסתי כל מיני ברבלויים ויצר הרע. אומר דוד המלך, דע לך שעכשיו זה השיעור שאתה הכי צריך לשאר בשבילו. זה השיעור תפור עליך בול בשבילך. אתה ארגנת שיעור תורה והכל הולך חלק. לא יודע, חלק מדי. מה זה חלק? חלק למאדרין. אומר דוד המלך, דע לך משהו שם מקולקל. משהו שם לא טוב. שקל לך, אומר דוד המלך? פשוט הוא אומר, קל זה רק בממדיון, במגלצ'אץ'. זה בימית המשודרגת 2000, זה קל, זה מהר. אומר דוד המלך, אבל אם קשה בממדיון, החיים שלנו זה כמו ממדיון, עליות, ירידות, מים, חול, יבשה, חם, זה ימית 2000 שלמים אנחנו. אומר דוד המלך, אם אני מרגיש בימית 2000 הזה קושי, כואבות לי הרגליים? סימן שאני במדרגות לעלות למגלצ'ה. אומר דוד המלך, אם קשה לי אני בעלייה, אם קשה לי אני במקום נכון, אבל אם קל לי, אני בירידה תלולה. משהו פה לא בסדר. אני מסתכל לפעמים אנשים, אני סליחה שאני אומר את זה, זה לא, אני לא מכליל אף פעם, כן? אני לא מכליל. אבל ראיתי 4 חודשים את היד ימיני, שלומי, שהוא גם עורך וגם לייב. איזה קושי בכיבוד הורים. אבא שלו שכב על ערש דווי. יום יום נוסע מהעבודה הביתה, מהביתה לשיבה, משיבה, ככה כל היום. ישן שעה ביום. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אם יש לך קושי במצווה, סימן שהמצווה שלך קדושה וטהורה. יש לך שכר עצום. אבל אם אתה שומר על אבא שלך 4 חודשים ויודע שאחרי 4 חודשים האלה הוא הולך מכאן ככה בשנייה ומשאיר לך 7 מיליון ירושה, אומר סימן שזה
סימן שזה מקולקל המצווה שלך, יש לך אינטרס. בא לי בחור, קשר אליי בטלפון. אומר לי, רבנו, איזה בחורה הכרתי, בול אני. איך היא נראית זה, אני, איך היא זה, אני. והכל רבנו, והכל רבנו, רבנו, תפוזנו. הכל זרם. אמרתי לו, פלוני חיים שלי, אתה לא משמח אותי. למה, מה הרב, רצה שיהיה בעיות, מה? לא, אני לא אמרתי שיהיה בעיות. אבל אתה, נשמע לי שהכל חלק מדי. לא יכול להיות בעולם שיצר הרע לא יעשה את העבודה שלו. מה העבודה של יצר הרע? לצייר לך, לייצר לך רע, מלשון יצר הרע. התפקיד שלו בעולם ידוע, הוא רוצה לייצר רע. איפה הוא מייצר רע? איפה שדוטו, איפה שטוב, איפה שכבר רע, הוא לא צריך להיות. למה? איפה שרע כבר רע. זה כמו שעכשיו אני אומר לך, אני רוצה ללכלך אותך. אני רואה שחזרת מהעבודה מלוכלך, אני צריך ללכלך אותך, אתה כבר מלוכלך. רק מה, אני צריך ללכלך אותך שאתה נקי. יצר רע מה עושה? יוצר לך רע בטוב. ואם כל כך טוב לך והוא לא מייצר את הרע שם, סימן שרע שם. זה אומר דוד המלך. דוד המלך אומר, בחיים שום דבר טוב לא הולך חלק. אנשים טובים החיים שלהם לא חלקים. תראו את האנשים הטובים בעולם. כולם אומרים, אני שומע חילונים ודתיים גם יחד. אומרים, למה הטובים סובלים? למה הרשעים חוגגים? למה מי שרע, הכל חלק לו? למה מי שעושה פשע, אין לו הפרעה? למה מי שעושה רע למישהו, אין לו הפרעה עוד בדרך? אבל מי שעושה טוב לכולם, כולם מפריעים לו, כולם מה עושים לו? למה רק הטובים סובלים? אומר דוד המלך, שאלו אותי. אומר, אני כל החיים הבנתי, שאם יש לי הפרעות ונלחמים בי, סימן שאני עושה טוב, אם תקום עליי מלחמה, עכשיו אני מבין שאני עושה בסדר. אני אשאל אתכם שאלה בתור יהודים שחווים פה את המצב במדינה הזו. אנחנו בתקופה שעכשיו רע? כן או לא? רע. רע מאוד. קשה. אתה עובר מסוכת אבלים, מסוכת אבלים, לסוכת אבלים, לעוד סוכת אבלים, אתה יוצא מסוכת אבלים, אומרים לך פה, כפר עליך, 5 דקות מפה, יש עוד אבא שקבר בן, בוא, אני אומר, יש לי שיעור, בוא, אני, יש לי אבל נתניה, בוא, יש פה אמא שקברה את הילדה, בוא, אתה לא, תגיד לא? אתה נכנס, רואה עוד אמא שבורה שקברה בת, אתה תגיד לא? אבל תראה מה אומר דוד המלך, אם תקום עליי מלחמה, שיש מלחמות, אומר דוד המלך, עכשיו אני בטוח שיהיה טוב. עכשיו תגידו לי אתם, שהיה שלום עד השישי לאוקטובר, היה פה טוב או רע? היה פה רע מאוד. שהיה פה כביכול שלום והכל הלך חלק והיה שפע ולא היה הפרעות. גילור, איך היה פה צדיק שלי? היה פה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אחד פה אכל את השני. אחד פה בלע את השני. אחד פה נגס בשני. אחד פה הסתכל על מה שלא שייך לו. אחד פה דיבר לשון הרע על השני. אחד פה טבע את השני, הטביע את השני, גמר את השני, דרך על השני. שהגיע 7 באוקטובר, הגיעה מלחמה גדולה. אומר דוד המלך, אם תראה שיש מלחמות, זה אומר, זה, עכשיו יש ביטחון. עכשיו יהיה טוב. כי שיש מלחמות, אומר דוד, זה אני בוטח. תראה איך נהיה בשמיני לעשירי. יש חייל שחסר לו מה לאכול? יש חייל, החיילים הולכים היום עם נשקים מקדימה, אוכל מאחורה. מרוב האוכל שמשפיעים עליהם. יש היום בן אדם בקו המלחמה שלא פותחים את הבית, בוא כפרה, בוא. מה קרה נהיינו נדיבים? מה קרה נהיינו עצילים, נדיבים? כולם הלב שלהם מכזה קטן נפתח לכזה גדול. מה קרה ללב? מה קרה? מה שינה כזה צורה? פתאום ילדים נזכרו בהורים. אתם יודעים כמה כיבוד הורים יש בזמן הזה? כמה ילדים מתקשרים להורים, אבא? הייתי בהלוויה, ראיתי עכשיו איך אבא בוכה על הבן שלו, אבא, אני, מה קרה, איפה היית? לא התקשרת לאבא שלך 3 שבועות. שכחת איך נראה אבא שלך. אתה מסתכל, אתה מדבר עם אבא שלך כבר שנה שלמה בפייסטיים, אתה לא מתבייש.
אומר דוד המלך, לצערי אני אמד אתכם משהו מהחיים שלי. עם ישראל והעולם כולו, כולל יצר הטוב ויצר הרע, העולם בנוי ככה. אם הכל הולך טוב והכל חלק, זה לא טוב. אתה תראה שיהיה מהשפע, יהיה פשע. זה אותם אותיות. אתה תראה שמרוב הטוב, מרוב שיש הרבה לייקים, יש הרבה הרבה השתתפויות ושותפויות, ויש יותר מדי טוב, אתה מאבד את הראש. אומר דוד המלך, אם תחנו עליי מחנה, מרוב שהכל הולך לי טוב, יש לי הכל מהכל. אומר, אני לא יראה לי בי, אני מאבד את עצמי, לא טוב לי. לא יהיה פה טוב, לא ייגמר טוב. אבל אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אומר דוד המלך, שמתחיל להיות לי קושי, שמתחיל להיות לי לא ללכת לי, שמתחיל עליי מלחמה וכל מה מתנגדים לי ורוצים אפילו להרוג אותי, עכשיו אני מבין שיצר רע כל כך רוצה להילחם בי, סימן שיש בי משהו טוב, סימן שאני עושה טוב. נסעת עכשיו ללוס אנג'לס והטיסה עברה לך חלק. איך שנחת, איך שהמרדת, נרדמת. איך שנחתת, התעוררת. וישנת בשכיבה. ואתה מרגיש עם כוחות. אומר דוד המלך, דע לך, אם אני הייתי עובר את זה, הייתי חוזר הביתה, לא הייתי יוצא לדרוש, היה יוצא מזה משהו רע. אומר, מתי אני יוצא לדרוש מהמטוס? שישבתי קצת בצימוק, לא בנוח, לא נרדמתי, התעפלקתי, הייתי צריך לשבת ללמוד כדי אולי קצת להירדם, להתעייף, משהו, באתי עייף, תשוש, הגעתי לשיעור גמור, עצוב, כל הגוף שלי כואב מהטיסה, אומר דוד, עכשיו שאני מתיישב לכיסא, אני יודע שבשיעור הזה יהיה טוב. עכשיו אני בטוח. אנחנו מה בטוחים צדיק שלי? שאם הכל הולך לי חלק, אני מבורך. שאם הכל הולך לי והכל ישר, אני מגיע למחסום, נותנים לי לעבור. מכירים אותי. זה מזהים אותי, יודעים שזה אני. אומר דוד המלך, אם אני אגיע לאיזה מחסום ויתנו לי להיכנס חלק, סימן שעוד דקה אני אקבל כדור בראש. אני יודע מתי אני אנצל? מתי שבמחסום יעצרו אותי ויבדקו אותי וישימו אותי בצד, ובוא נעשה בדיקה. אומר, עכשיו שאני אעבור שם, אני בטוח. לא יקרה כלום. הרב, הכרתי מישהו, מה זה מישהו מושלם? כל מה אני אומרת לו, אומר לה, הוא אומר לי, וואי, זה בול אני. איך שאני אומרת לו, אני אוהבת את זה, אומר לה, וואי, גם אני. יודעת, הרב, אני והוא ישבנו, אתה לא מאמין, הרב, 3 חודשים, פאזל. אמרתי לה, גם בעזה הכל נהיה פאזל. מה זה אומר, שזה טוב? הרב, זה נראה שהכל טוב. אמרתי לה, אני לא חושב שאם הכל טוב זה... אז מה, צריך שיהיה קצת רע? אמרתי לה, תראי, אני לא אמרתי לך שיהיה רע. אבל זה נשמע לי שיותר מדי, הכל הולך חלק. נו, ברוך השם, אני התפללתי. אמרתי, צריך להתפלל שזה יהיה טוב, לא חלק. חלק זה לא תמיד טוב. הקדוש ברוך הוא עדי, חודשיים היא הייתה נשואה. הם התגרשו, היא אומרת, כל מה שהוא היה לפני... זה לא מה שהיה דקה אחרי. אמרתי לה, כי התורה, שהכל חלק, זה לא חלק בכלל. בחיים גלגל חלק מחליק. גלגל מחוספס, בטוח. בחיים חלק זה מגלצ'ות. זה ירידות. קל. עליות קשה, אבל זה עליות. זה טוב. אני כבר כמה שנים רוצה להיכנס לעבודה, לא מכניסים אותי. הרב, זה יצר הטוב, זה יצר רע. אם יקבלו אותך בסוף, לטובתך. ואם לא יקבלו, גם לטובתך. ואם כל השנים זה יתעכב ובסוף תתקבל, בסוף יצא מזה טוב. למה? כי היה שם, אם תקום עליי מלחמה. יש לנו עכשיו באיזה מדרשייה פה, לא רחוק ממכם. באחת הערים, אולי 10-15 דקות ממכם. רווקה בת 40 התחתנה. חיכתה בדמעות. נשואה כבר 8-9 חודשים. כן, אני לא עכשיו אתחיל את חשבונות, אבל אחרי פסח האחרון או לפני פסח האחרון הייתה לה חתונה. בקרוב הברית. בקרוב הברית. בעזרת השם, בקרוב הברית. הכינה אותנו בעזרת השם שבקרוב, ככה לקראת פורים הברית. 40 שנה היא חיכתה.
אבל איזה בחור היא קיבלה, צעיר מנה בארבע שנים, תלמיד חכם ירא שמיים, שהסבא שלו, זה הנכד היחיד שלו, השאיר לו ירושה ואמר לו, תשמע, אני אין מי שיקרא לי קדיש, הילדים שלי לא בני תורה, אני זכיתי ב-12 שנים האחרונות לחזור בתשובה, הילדים שלי גם לא מקבלים את התשובה שלי. אתה היחיד שככה הלכת בדרך של השם, אתה היחיד שהלכת בדרך שלי, אני נפטר, אני משאיר לך הכל. אתה תשב, עד 120 יש לך כסף ללמוד, להחזיק את הבית, לפרנס, אתה לא צריך לעבוד, רק תלמד בשבילי. היא אומרת הרב, אחרי 40 שנה, אחרי 12 ביטולים של חתונות, זה מה שאני קיבלתי. למה? אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח, אומר דוד המלך. למי פה החיים קלים? חיים של יהודי זה לא חיים קלים. לא. חיים של יהודי זה לא חיים קלים. רבותיי, אתם אומרים הוא? בוא אני אגיד לכם. אני אגיד לכם פה כולם, סליחה מכבוד כבוד המקום והנשים היקרות שיש כאן. אני רוצה להגיד לבן היקר פה שיושב כאן ולאחים פה, לאחיות. שרה אומרת לאברהם, קח את שפחתי הגר לך. לך, קח אותה. למה? אני רואה שאתה בצער, אתה רוצה ילדים, אין. השם לא נתן לי, אין לי ילדים, מה אני יכול לעשות? אתה בצער, אתה לא רוצה רק להיות בעל, אתה גם רוצה להיות אבא. כל בעל רוצה להיות אבא, נכון? אדם נורמלי שמתחתן רוצה להביא ילדים. אומר לשרה, מה? יהיה, יבוא. לא יכולה לראות אותך עצוב, יש לי פה שפחה, לך, קח אותה, אגר שמה, לך, תתחתן איתה, יהיה לך ילדים ממנה. אומר המדרש, כך אומר. תראו, הזוהר כותב. אברהם נכנס עם אגר לעשות את המצווה. אומרת הגמרא, אומר המדרש, אומר הזוהר, ביה, שנייה, היה, עשה לשם שמיים. סיים. נולד מזה אחרי 9 חודשים, חסן נסראללה. ישמעאל, עניה. יחיא סינואר. השם ייקח אותם. ישמעאל. חיכה 190 שנה של שניהם. אברהם בן 100 שנים, שרה בת 90, נולד יצחק אבינו. אומר דוד המלך, מי נולד? יצחק. מיצחק מי נולד? יעקב. יעקב זה ישראל? שבטיה? כולנו מזה? תראה מה זה. בשביל להוציא עם ישראל, הם חיכו 190 שנה ביחד. בשביל להוציא חסן נסראללה, חצי שנייה. סליחה על הביטוי, מה זה להביא זבל? בשנייה. מה זה להשיג מזבלה? 5 שניות. איכס בא בקלות. קודש קודשים לוקח לו 190 שנה של תפילות ובחייה. רבנו, החיים לא קלים לי. תראה לי יהודי אמיתי, עם דם של יהודי, עם נפש של יהודי, נשמה של יהודי, זר הקודש, מי עם היהודיה שקל לו? תראה לי אחד כזה. אין דבר כזה. הבעל שם טוב כותב, אם אדם הולך עכשיו לארגן שיעור תורה, הולך פותח כולל ישיבה והכל הולך חלק, סגור את זה, אל תפתח. יש שם מחלוקות, יש שם סכסוכים, יש שם... מה אתה צריך לבנות בית כדי שהוא יחרב? למה לך? אמר לי פעם מישהו שנקלע לחובות בעקבות שהוא בנה בית והיה צריך למחור וכונס נכסים, נכנס לחובות, לא יצא מזה. אמר לי, אם הייתי יודע שהחיים שלי יחרבו בגלל שבניתי בית, לא הייתי בונה. שיש לנו הפרעות, זה טוב. יש אדם, יש לך אבא טוב. אתה לפעמים לא מסתדר איתו, זה בסדר, זה הקדוש ברוך הוא אומר, אני פה נותן לך את השכר שלך. יש לך קצת קושי עם אמא שלך, היא לא אמא מושלמת, אבל היא אמא טובה, היא פשוט אמא, יש לה קצת, היא לא. אבל דווקא בגלל שקצת קשה איתה, אומר השם, שם אני רוצה לתת לך את השכר שלך. שם אני רוצה להגיד לך, שם זה המקום הכי נכון לך. אם היה חלק, לא היה טוב. חלק מלשון להחליק. קשה מלשון מקשה. קשה זה שלי. מקשה.
חלק? זה אתה מחליק. שכחו מזה שצריך ללכת חלק. יש לי בן אדם, לא משנה מה השם שלו, היה עוסק במה שהיה עוסק, כולם היו מעריצים אותו, כולם היו מתים עליו, הכל חלק. חזר בתשובה, כולם, מה אתה מדבר, מי אתה שתגיד, אם לא רוצים לשמוע אותך יותר, שהיית פעם, היית יותר זה. מה, הוא אומר לי רבנו, מה השם רוצה ממני? מה השם רוצה, שתשאר כמו שהיית עם משוגע? כן, אבל שמה שהייתי כמו שהייתי, וכולם אהבו אותי. כולם עשו לי ככה, מתים עליי, אוהבים אותך, המשך, תמשיך, המשך נע. אומר, מאז שאני לא הולך איתה, ואני אומר את זה, מה חשבת? ללכת בדרך של האמת של התורה הקדושה? אין חלק. יש איש טלוויזיה, לא רוצה להגיד את שמו, הוא יצא מהטלוויזיה. למה? הוא אומר שאני זרמתי עם הטלוויזיה, אהבו אותי וקיבלו אותי והרימו אותי, אבל שבאתי והבאתי את הדעות שלי, הדתיות והימניות, פירקו אותי. היום הוא מביא הדעה רק בפייסבוק או בטוויטר. אני אגיד לכם, מני אח של שלום אסייג. למה? למה? כי כשאתה אומר את האמת, כשאתה אומר דבר נכון, קופצים עליך, נלחמים בך. בוא תגיד את השקר, בוא תגיד את תייפה את הכל, כולם ילטפו אותך. תראו היום איך אנחנו נראים. תסתכלו, סליחה שאני אומר את זה. סליחה שאני אומר את זה. איזה גועל נפש שחבר לחבר מתנהג. אח לאח, איזה גועל נפש. איזה גועל נפש, איזה תת מוסר. תראו היום איך ילדים, אין להם כבוד להורים, זה לא כמו הדור של פעם. אומרים רבותינו, דע לך, אם תקום עליי מלחמה, בזה, בזאת, אני בוטח. אומר, אם תראה שיש דור, שיש מלחמות, אומר, דע לך, תהיה בטוח שזה בא משיח, זה הפירוש השני על הפסוק. תראה מה זה. יש פסוק שמפרשים אותו רבותינו לקראת ביאת משיח. אומרים שיבוא משיח, הפסוק הזה, במזמור חב זין, יהיה על ביאת משיח. מה זה אומר? אם תחנו עליי מחנה, ילד שנותנים לו הכל בקלות ומשפיעים עליו הכל, לא יירא ליבי. זה אחד שמזלזל בהורים שלו. זה אחד שלא מעריך את ההורים שלו. היום אתה רואה זוגיות. בעל עושה הכל לאשתו. מרוב שעושה לה הכל ורק טוב מביא לה. אם תחנו עליהם מחנה, כל מה שהיא רוצה יש לה. לא יירא ליבי. לא טוב לה בלב. יום אחד הוא לא נתן לה, זהו. חוסר. אתה לא בעל טוב. מה נתת לי? מה הבאת לי? זה הדור שלנו, אומר, אומרים על הפסוק הזה. אתה תראה, אם יש דור כזה, זה ביאת משיח. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אם אתה תראה שנלחמים במי שעשה לך טוב, דע לך, תהיה בטוח שעכשיו בא גואל צדק. אני פוגש הורים. אומר לי, הילד הזה קיבל מני יותר מכולם. וזה הילד הזה הכי אכזב אותי. אומר לי, אני יש לי 4 ילדים, 5 ילדים, אומר לי. אומר לי, זה קיבל מניעה כל רבנו. לא החסרתי ממנו כלום. כלום לא החסרתי ממנו. טלפון אחד, פעם בחודשיים הוא בקושי מרים אליי. אבא שלא מרגיש כבוד מהילדים, זה אבא שמרגיש שיש מלחמה עליו. זה אבא שמרגיש נלחמים בי. זה, הוא מרגיש יום יום ששוחטים אותו ויורים בו. אני נפגש עם אמאות. יושבות אצלי במשרד גיל אורוש, אומרות לי הרב, אני מצד אחד אומרת, הם היו השמחה של החיים שלי, הם גדלו, הפכו להיות העצב הכי גדול שלי. מי? הילדים שלי, אלה שאני עשיתי להם מחנה, אלה שאני דאגתי להוציא משלי לתת להם, אלה שלקחתי את שלי מכרתי בשבילהם, אלה שהייתי מוכנה שיהיה לי קר להלביש אותם, אלה פתחו עליי במלחמה. איך אמרה לי אמא אחת זאת,
אמרה לו אשתו, מהיום שתבין, זהו אני או אמא שלך, כן? זה לא ילך ביחד, אנחנו לא באותו ראש, אנחנו לא באותו זה, אנחנו לא אותו עדה, יש לנו עבודות אחרות. אני מצידי לוקחת את שני הילדים ואני הולכת. זה לא יהיה אני ואי, זה או אני או אי. אומרת לי רבנו, אני נשבעת. הילד הזה קיבל ממני הכל, מהכל, בכל, מכל, כל, אה? אני השארתי את עצמי, הייתי מוכנה לחיות בחדר, קח את הבית. כל. והילד הזה כבר 5.5 שנים לא מדבר איתי. כי אשתו אמרה לו, זה או אני או אמא שלך. הוא זרק אותי. אני לא מאחלת לו, אבל יבוא יום, יכול להיות שהיא כבר, גם אותו היא תזרוק. גם אותו היא תחליף. הוא טיפש, יש אחת שלא מחליפה את הילדים, זאת אמא. אנשים חיים בלה-לה-לנד, אנשים חיים בדמיון, אנשים חיים בנדמה לי. אנשים חיים באיזשהו, אני לא יודע, איזו אטמוספירה ש... לא יודע איפה הם חיים, איזו מציאות משובשת. להפך, כמה צריך להאריך? תראה איזה עולם הפוך. איזה עולם הפוך, היום יש עשירים, אני יושב איתם, אומרים לי... אני את הבן שלי מחנך לא להסתמך על הכספים שהרווחתי במו ידיי. אני אומר לו, אז מה שאת אומרת? אומר לי, אני אומר להם כך במילים האלה, כבוד הרב, כמו שאני הרווחתי במו ידיי, אתם תרוויחו במו ידיכם. אני אומר לו, מה שאת אומרת? הוא אומר, כן, הבן שלי בן 15.5 עובד מלצר. אני התחלתי מאפס, הוא יתחיל מאפס. זה אחד אם תחנו עליי מחנה. אני מכיר הורים, עובדים, מזיעים, קוראים את הידיים, יש להם דם בקצוות הציפורניים. הוא אומר לך, הבן שלי לא יעבוד קשה. אני אלחם, ויהיה לו הכל. אני אעבוד, יהיה לו. אומר דוד המלך עליו השלום, יבוא דור שהילדים האלה, שהולכים לעבוד, יעריכו יותר את ההורים שלהם מהילדים האלה שקיבלו הכל מההורים שלהם. הם יעריכו אותם פחות. זה יהיה הדור. המלחמה תהיה הפוכה. ילחמו בטוב. לא ילחמו באבא שזרק. אני מכיר ילד, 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 ילד חצוף מאוד. חצוף מאוד. בן של מישהו שאני מכיר. אני עד לזה. כן? הוא כמה שכבו, 4-5 שנים פחות קטן ממני. אני את אבא שלו מכיר, אבא שלו אחד האנשים הטובים בעולם. כמו אח גדול בשבילי. אני מעיד על הבן אדם הזה, נתן לילד הזה הכל. הכל, מהכל. מהכל. והילד הזה אין לו טיפת כבוד והערכה ואפילו תודה לאבא שלו. ואני מכיר מעיד דחגיסה מצד שני, ילד, שאבא שלו ואמא שלו התגרשו שהוא היה בן 11, או 10, זרק את הילד, לא גידל אותו. התגייס הילד אחרי 7-8 שנים, אחרי שאמא שלו גידלה אותו לבד, אותו ואת שתי האחיות שלו. ואבא שלו אמר לו למסיבת גיוס, זהו אני או אמא שלך, אני לא אהיה איתה באותו מקום, אמר אבא אני איתך. אחרי 7 שנים העיף את אמא שלו ככה. איזה עולם הפוך. אתה רואה עולם של מי שהיה בשבילך, נלחם עליך, נשאר בשבילך, היה מוכן למות למענך, אתה בשנייה מעיף אותו. ואלה שהעיפו אותך מהם, אתה בשנייה מחזיר אותו. איזה עולם דפוק. שאלו אותי כמה פעמים, איפה הצדק רבנו? איפה הצדק? אמרתי רבותיי, כתוב צדק, צדק תרדוף. אין צדק, צריך לרדוף אחריו. כמה? כמה שיותר. לא צדק תרדוף, צדק, צדק תרדוף. התורה לא חוזרת על אותה מילה פעמיים, לתורה לא משעמם. לא כתוב משה, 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 משה. או שעשה, עשה, עשה, לא. בהלכה על נשים צריך להיזהר, אומר מרן הבית יוסף בשולחן ערוך, היזהר מנשים מאוד מאוד. ואם כתוב צדק, צדק, סימן שאחרי הצדק צריך הרבה לרדוף. אתה יודע במי זה תלוי? אומרת התורה בך. תתחיל לעשות אתה צדק.
ואז יהיה טיפה יותר צדק בעולם. כי אין צדק בעולם. מי שעושה צדק זה אתה. ואז הקדוש ברוך הוא יעשה צדק. למה? כי את הצדק צדק רדפת. שנאמר צדק צדק, תרדוף. אני נפגש עם אנשים. אנשים חושבים שלתת הכל, זה הכל בקלות, זה נכון. מה פתאום? חיים בקלות, לעשות בקלות, להשיג בקלות, זה לא נכון. תראו את המבוגרים שיושבים כאן. אני לא מכיר את האמא שלכם. אני בטוח שאמא שלכם בחיים הכל הלך לה צעד, צעד, צעד אחורה, עוד צעד, צעד, שוב צעד אחורה, לא מכיר אותה. עוד צעד ועוד צעד ולפעמים צעד ועוד צעד, ככה. אני לא מכיר אותה. אני לפני השיעור הזה אמרתי לקדוש ברוך הוא, אבא, אתה תפתח לי את הפה, רק במה שהנשמה של הנפטרת צריכה לשמוע היום. זה מה שהיא רוצה שישמעו היום. תן לי שיעור על מה שהיא עברה בחיים שלה. אל תתן לי שיעור לחמוד, איזה מתוק, איזה התחזק. לא, לא, לא רוצה עכשיו, אני לא באתי איזה. אני באתי לדבר על משהו שאני חושב, בלב שלי ככה היה, שזאת הנשמה שלה הייתה. אני לפני כל שיעור, גם לירון הצדיקה, שהיא אהובה אצלנו בארגון, גם לפני השיעור פה שהייתי פעם האחרונה, גם אני כל שיעור שזה לילוי נשמת וזה הזכרה, אני מבקש, אבא, תן לי לדבר על משהו שהנשמה של הנפטר, תפתח לי את הפה, תדבר דרך הגרון שלי. שזה מה שרוצה שישמעו. אנשים היום חושבים צעירים, חושבים היום, חתה בגיל 22, אחרי שנה, רוצה שיהיה לבית, בלי משכנתה וזה, ותשיג לי ותביא לי. אני עכשיו הייתי בבית כזה באיזה מקום בראשון לציון. זוג חי כמו זוג יונים, יש להם בן ובת. הייתי אצלם בבית. לפני שבועיים הייתי בשיעור, בית לאדם שהם בנו, ביקשו שאני אכנס, נכנסתי עם בן שמיה, נכנסתי. היינו אני, בן שמיה ואבי ביקר, נכנסתי להגיד שלום. הייתנו גם בוחר, נכנסנו. היא אומרת, הרב, איזה חיים היו לי איתו. אבל כל החברים שלנו בנו וילות. אמרתי לו, גם אני רוצה וילה. אומרת, מאז שבנינו את הוילה, אתה לא יודע מה אנחנו עוברים, ואיזה איסורים, ואיזה צרות. מי אמר לך שאת צריכה וילה? מה שהוא צריך, מי אמר שגם אני צריך? היום אנשים מתחתנים, רוצים הכל בקלות. הכל מהר. מי אמר שזה נכון? מי אמר שזה טוב לך? יבוש יבוש, שוואי שוואי, צעד צעד. אנשים של פעם, בגיל שלהם, הלכו, עשו, השיגו, אספו, לאט לאט, הבנו, קנו, הביאו, רכשו, גדלו, גידלו, לאט לאט, יושבים בנחת שמבוגרים. היום, הדור שלנו היום, הכל מהר, רוצה עכשיו, תעשה קומבינה, בוא נמחור משהו, נשיג משהו, מה יש לך? ואז מה קורה? איך אומרת הגמרא? דרך ארוכה שהיא קצרה. ויש דרך קצרה שהיא ארוכה. הדור של פעם, הדרך שלהם הייתה ארוכה. הם לקחו את החיים צעד צעד. אבל איפה הם הגיעו? לשבת בנחת. הדור שבא בו משיח, אומר את הגמרא, איזה דור זה? רוצה בגיל 22-21, שני רכבים בחוץ, הר זדר, לידו מבריק חדש, בית עם בריכת שחייה, שיהיה גם ג'יקוזי וחדר ביליארד, אם אפשר חדר, חדר קולנוע, שתהיה לו משרתת, שתהיה לו עוזרת בית, והוא נכנס לאוטו, והוא נכנס למסעדה, שטיח אדום, קיפלוני נכנס, ואז בגיל 27-28 תופסים אותו, מקבל 17 שנה בכלא, והוא יושב ארוך. אתה אומר, עורך דין השם. איך הדרך של האמא שלכם הייתה? יש קושיים, יש יסורים, יש פגיעות, יש מחובים, אבל יש חיים. יש עם מה להתמודד. יש למה לקום בבוקר מחר ולהמשיך לעשות ולהילחם. חיים של יהודי זה חיים של מלחמה. זה לא חיים של שוויצרי. שוויצרי הם כל היום סביב הלבן והחום. השלג והדבש. הם כל היום מוכרים טובלרון, שולרון, באווירון. יהודי מה אוכל?
יהודי כל היום אוכל חצץ, ובמה הוא אוכל? אנחנו מחול לחול לחול. אנחנו ממלחמה למלחמה, לעוד אדמה, לעוד חלקת אדמה. יהודי זה מלחמת קיום. לכן שאתה רואה שעוברים עליך קשיים, אל תשבר. ההפך. סימן שאני יהודי. סימן שכנראה משהו טוב יצא מהקושי הזה. סימן שיקרה משהו טוב כאן. סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה להוכיח לי, ראשית אני יהודיה, שני תצא פה משהו טוב, שלוש, באת לפה להילחם. אדוני איש מלחמות. אדוני איש מלחמה. למה אומר הקדוש ברוך הוא? שיש מלחמה, בא אחר כך השלום. תמיד שיש מלחמות יש שלום. הנה, שביעי לעשירי מלחמה. מאז יש בינינו שלום. לפחות בין הנורמלים שקצת התעשתו, לא, כן. הנה, עכשיו המלחמה תיפסק כמה ימים, יחזרו ההפגנות. איזה משוגעים. זה לא חלק מאיתנו, זה לא משנה. שעור שבייסה ערב רב. לכן לדעת, קהל קדוש, מפריעים לך, זה טוב. אתם יודעים, הבעל שם טוב ישב בבית סוהר. בכלא ישב הבעל שם טוב. אמרו לו, רבנו, איך צדיק כמוך הגיע לכאן? הוא אומר, רק צדיקים מגיעים לכאן. אמרו לו, מה, איך? אמר צדיק, מה רוצה צרה לעשות? להפריע לו בעבודה שלו. אז מה? הוא היצר אומר, בוא אני אכבוש אותו בבית האסורים, הוא ייכנס לדיכאון וייאוש, יזרוק את התורה, יתחיל לבכות, יהיה בייאוש, יהיה בעצבות, לא יהיה לו מוכין ללמוד. הוא אומר, עכשיו שהקדוש ברוך הוא זרק אותי לכאן, הוא בודק אותי, אם אני מבין שזה לטובתי, ואם אני מבין שמכאן אני עולה למעלה. אז אתם שיחסים עכשיו לשנה השלישית, קחו על עצמכם יותר למען ההורים, למען האימא הזו, כמה שיותר תורה ומצוות. למה? כתוב שברגע שנפטר אחד ההורים, משהו מהנפש נשבר, נלקח. אתה כבר לא אותו בן אדם, אתה כבר לא שלם. ואז בגלל החוסר שיש בך מאז אבדת אחד מההורים או שניהם, אז נכנס יצר הרע לקשות עליך בללמוד ולקיים את התורה. למה? כי כל הדברי תורה וכל הקיום תורה והמצוות שאתה עושה, אוטומטית הולך להורים שלך. אז מה עושה הצערה? הוא לא רוצה אפילו לתת טובה לנפטרים. הרי מה יהיה צערה בסוף שעתיד אבו משיח? מה יעשו עם יצערה? ישחטו אותו. בגרדום. ישחטו אותו. למה ישחטו אותו? אומרים רבותינו, אחד, בגלל שהיה צערה. הדין שלו שחיטה. אבל מצד שני, איזה בהמה שוחטים? אריה שוחטים? כשרה. אם שוחטים את יצרה, סימן שמה הוא היה? כשר. למה הוא היה כשר? כי כתוב לפום צערה, אגרה. יצרה בא במתנה אלינו, להקשות אלינו כדי להכפיל לנו את השכר. אומר לך הבעל הבית, אם תעלה במכה אחת 20 קילו מלט, 20 שקל. אבל אם תעלה במכה אחת 10 קילו, שקל. מה אתה עושה? 40 קילו אתה מאמיס. למה? אתה מוכן שיהיה לך קשה, אבל להרוויח יותר. אומר הקדוש ברוך הוא, זה יצר הרע. אני בא להקשות עליך כדי שתרוויח יותר. אני בא להקשות עליך שתדע שזה נכון. אני בא להקשות עליך שתדע לך שכר. אני בא להקשות עליך בזה שהקשה עליך יצר הרע, אני בסוף אשחט אותו ואני אשחט אותו, כי הוא היה כשר. הרב, קשה לי. טוב מאוד. מה רציתי שיהיה לך קל?
הרב, תראה, זה לא כל כך הולך לי. טוב מאוד שזה לא הולך לך. למה אם זה יבוא לך, זה ילך לך על הפנים. אל תתיישו שלא סוגר לך משהו, לא נסגר לך משהו. אל תתיישו. אל תתיישו. קחו את החיים האלה, רבותיי, שהחיים האלה לא תותים. הם לא תותים. החיים האלה הם חיים עם מלחמות, החיים האלה מלחמות, יש מלחמות יום-יום. במיוחד בדברים הטובים, כמעט רק בדברים הטובים. כי דברים רעים, אף אחד לא נלחם בהם. אף אחד לא מפריע. אתמול אני יוצא מן העריה. בואו, תקשיבו. אחיות, אני מקווה שאף אחד ממכן לא חווה את זה בתור ילדה, ולא מעבירה את זה את הילדים שלה בתור מבוגרת, אני בטוח שאתם כאן, אתם לא כאלה. בא לי בחור אחרי השיעור אתמול. שם עדי, בחור מנהריה, בחור צעיר בסוף השיעור. תקשיב לי, אלו שאוף שלי. אוריאל, תקשיב. אומר לי, הרב, אמא שלי לא מסכימה לי לבוא לשיעורי תורה. אמרתי לו, למה חיים שלי? היא אמרה לי, לכל מקום תלך, תורה לא. אמרתי, יודע לך, רק בלה שאתה אומר לי את זה, לך יש סיכוי להיות הכי צדיק בעולם. למה? הוא אומר, כי לא הרבה אנשים אומרים להם דבר כזה, ואם כבר אומרים לך דבר כזה, סימן שיצרה ממש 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 נלחם בך. אז מה אני עושה? אמרתי לו, תגיד לה שאתה עושה כדורגל. אם תרסה כדורגל, מרשה? כן. ככה גם אמרתי היום, שאני הולך עם חברים לשחק. אנשים הלכו למסיבה. נובה. אף אחד לא הפריע להם ללכת. אף אחד. אף אחד לא הפגין נגדם, אף אחד לא אמר להם זה לא צנוע, אף אחד לא אמר להם זה לא ראוי, יש שם אלכוהול וסמים, אף אחד לא אמר להם זה נגיעות אסורות, אף אחד לא דיבר מילה. מישהו שמע מאיתנו שמישהו דיבר, הולכת להיות מסיבה בגבול עזה, 3,000 עד 5,000 יהודים ויהודיות יקרות ויקרים, באים לחגוג עם פסל בודה וטרנסים וטרקים, 3 ימים, יומיים. אתם יודעים איזה סמים נמכרו שם? יש אחד מהנרצחים שאח שלו קיבל את הטלפון שלו לפני יומיים. הוא קרא את ההתכתבויות של אח שלו, רצחו את אח שלו. חיררו את אח שלו. הוא ראה את ההתכתבויות של אח שלו, המוכר סמים, מכר להם שם סמים, לא לבני אדם. הם שם בלעו כדורים ואכלו סמים, שנותנים אותם אפילו לא לסוסים. הם היו בהזיה. מספר לי את זה אח. מישהו עמד שם להפגין, לא למסיבת יער, לא למסיבת טבע? מישהו הפריע לזה לקרות? אף אחד. אבל תפילה ביום כיפור! עמדו ונלחמו ופרקו את הבמה והורידו את החזן. אתם מבינים איזה מדינה של הזיה? מדינה חולה, אנשים חולים. זה אומר דוד המלך, אל תהיה מופתע, אל תצעק, אל תיכעס רונן, קם דאון, תירגע. זה מדינה שאם הכל הולך חלק, סימן שזה רע, כי רק איפה שרע הם מעבירים חלק. איפה שלא טוב הם לא מדברים, הם משפחים, הם מעללים, הם מערימים. אבל אם יש שם טוב, אם יש שם קדושה, הם יורידו, הם ישפילו, הם ילחמו, זה דור אחרון. אם תחנו עליי מחנה, לא יירא רע, לא יירא ליבי, לא, הכל טוב, מה אתה חושב? הכל טוב, אומר דבר, לא, אומר דבר, אם הכל טוב זה לא טוב, אם הכל חלק זה לא טוב. אם תקום עליי מלחמה בזאת אני בטוח, בזה אני בטוח, פה אני בטוח שאני צודק. אם הורידו אותי ביום כיפור, ביום הכי קדוש, אם ביזו את הקודש, לא רצו פה הפרדה, לא רצו פה סוכות, לא רצו פה קדושה, לא רצו פה שבת, לא רצו, ביום שבת זה קרה, לא רצו שבת, סוכות לא רצו במרחב ציבורי, היום בכל רחוב יש סוכת אבלים. לא רצו הפרדה. חמאס פירקו את הגדר 15 עד 22 כניסות. אין הפרדה, לא רצתם הפרדה אומר השם, לא רצתם הפרדה, הנה קבלו אין הפרדה. נכון מאוד. לא רצו ציציות, לא עושים ציציות בעזה.
מאה אחוז. כל מה שלא רצו, קיבלנו באהבה. מאה אחוז. מאה אחוז. זה אומר דוד המלך. הלוואי שהבנו את השיעור הזה. הלוואי שהבנו את השיעור הזה. אתה בא לעשות עכשיו מצווה לעזור למישהו, ואתה יודע שהוא צריך עזרה, אבל הכיס, אתה אומר לו, אני עייף, עזרתי גם אתמול. דווקא שהקשה לה, תעזור לו. אני מכיר אנשים, עזרו לרבנים ב$5 מיליון, להטיס אותם במטוסים פרטיים. איך הלכה לעשות את הכסף? מה זה בקלות? רק התקשרו אליה, שמתי $300,000, $500,000, $1 מיליון. איך הלכה? קל. ארגן שיעור תורה, אנשים התחזקו וזה. כמה יש לך? לא, אין לי. אין לי. למה? כי לדברים טובים אין לנו. לדברים מקולקלים יש לנו הכל. לרבנים מזבלה, שעושקים את הציבור, עובדים על הציבור. עבודה זרה מעבידים את הציבור. הפכו את עצמם לאלוקה, תראה איך אנשים נדבקים אליהם, תורמים להם. בסוף אתה מגלה 100 מיליון, 200 מיליון בחשבונות, בזמן שבקהילה שלהם יש אנשים שפשלו רגל בשבילהם, בגללם. היה קל לתת. אבל בוא עכשיו תעשה מצווה אמיתית, לשם שמיים. לא נשאר לך שקל בכיס, או אם יש לך, קשה לך להוציא. כי למה? יצר הנלחם בך, לא, פה אל תוציא כי זה טוב. שם תוציא כי זה רע, פה אין שכר, אתה תוציא בלי שכר. פה שיש לך שכר, אתה לא תוציא. למה? קשה. זה אומר דוד המלך. לקנות דלת? כמה עולה אצל נגר? לא, אני רוצה 2.60 גובה. כמה זה עולה 2.60 גובה? מה, זה 7,000 שקל? שטויות, כך 7,000 שקל. כמה עולה מזוזה? 300. גנב. מי גנב? הוא שרוצה 300 על המזוזה. והוא שרוצה על דלת 7,000 שקל לא גנב? לא, הוא עובד. והוא שכותב כל היום, סופר סתם, תובל, יומיים על המזוזה שלך, הוא לא עובד. הוא פרזית, אה? יא פרזית. וככה זה בחיים. על מה שאין שכר, חלק. על מה שיש הרבה שכר, שום דבר לא עובר חלק. כי אנחנו לא מבינים את העולם הזה. מי מסביר את העולם הזה? דוד המלך. עכשיו אתם פה הילדים, הלחם על הכתפיים שלכם, מוטלת החובה לעשות לעילוי נשמת האימא, לעשות את ההזכרות כל שנה, לעשות שיעורי תורה, לעשות מצוות, להרבות חסדים, הכל למען אימא. וגם אם קשה לדעת, קשה כי יצרה לא רוצה שנזכה את עצמנו ואת אימא שלנו. כי אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. לא להתלהב מקל. קל? מקולקל. להתלהב מקשה. קשה זה טוב. תזכרו את זה. אני אשאל אתכם שאלה אחרונה לפי שאני יוצא. איזה אדם מעריך יותר את הכסף שלו? מי שהזיע עליו ועבד קשה, שקל, שקל אסף? או זה שבמכה אחת הרוויח מיליון שקל. מי יותר מעריך את הכסף שלו? למה? כמעט, עוד פעם, תגידי לי. כי הוא זוכר, איך תראה, תאמר, כי הוא זוכר כמה עמל הוא קשה בשביל להשיג את מה שהוא השיג, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, דעו לכם, ככה גם העולם הזה. ככל שאתה תעבוד יותר קשה ותילחם יותר, יהיה לך שכר וערך הרבה יותר גדול. מכנה משותף לכל האבות שלנו ואימהות בתורה, לאף אחד ואף אחת מהם לא היו חיים קלים. אבל כולם נזכרים בתור אבות ואימהות קודשי קודשים. שרה היה לה חיים קלים, רבקה חיים קלים, לאה חיים, רחל חיים קלים. דמי, לאברהם היה חיים קלים. ליעקב חיים, אנסו את הבת שלו. הבן שלו, איפה הבן שלי? עיניים שחורות כבר, הוא לא רואה כלום עד שרוצה את הבן שלו. למי היה חיים קלים? למי היה חיים קלים? מבריאת העולם, אתה רואה? אין חיים קלים.
הרצליה, התחזקנו קצת? האחיות שקיבלו אותי, איפה אחותך? בחוץ. איך היה השיעור? כן? בחרנו נושא טוב? אז זה רק מהלב שלי. הרגשת שזה מהלב שלי, חיים שלי? אתה ביקשת מהלב? הרגשת שזה מהלב? איך היה השיעור? כן. הראשית חוכמה אומר, לפי מעשיו ולפי מעשי הילדים שלו. המעשים שלו הם אלה שהרימו אותו לאן שהרימו אותו. מי יכול עוד להרים אותו ולהטיב איתו? הילדים שלו. כך הוא כתב ספר, ראשית חוכמה של רבי אליהו דוידש. הוא כותב, הילדים הם ההמשך של ההורים. לצורך העניין, אם לאבא שיש ילד גנב בעולם הזה, והם אומרים לך, הבן שלך גנב, האם הוא מוריד ראש או מרים ראש? מעלה ראש או מוריד ראש? אם אומרים לו, הבן שלך אתמול עשה חסד, עזר למשפחה, חיתן את הילדה שלא היה להם, האם הוא מעלה ראש או מוריד ראש? שאנחנו עושים שיעור תורה, מה אנחנו אומרים, לעילוי או להורדת נשמת? לעילוי נשמת. כל מצווה שאדם עושה, מה הוא אומר? לעילוי נשמת. האם אי פעם בחיים שלך עשית עבירה ואמרת לעילוי נשמת? סתם דוגמה, עכשיו אדם עכשיו מדליק סיגריה בשבת, אומר רגע, לפני שאני מדליק סיגריה, הרי אני מכוון את הסיגריה לעילוי נשמת האבא שלי. נכון? זה צריך כף הקלע בחיים, נכון? כן, יש לו לב זהב, הוא התכוון. כן, יש לו כוונות הארי, בן פה עוד סף, שער הגלגולים, הוא צריך להתגלגל מהפעם. את מבינה מה אני מתכוון? זאת אומרת, בטבע, בנפש של האדם, שעכשיו, סתם דוגמה עכשיו, אדם, יש לו ניסיון עם גויה. הוא נופל עם גויה, אבל רגע לפני שהוא נופל איתה, הוא אומר לה, רגע חכי, לפני שאני נוגע בך, הרי אני מכוון את הנגיעה הזאת לעילוי נשמת אמא שלי. נכון שהוא מטומטם? למה? כי הוא מבין שזה לא הורדת, זה מבייש. לכן שאתה אומר, אתה עושה מצווה, אתה אשר אומר, הבאתי פה בורקסים, תברכו לעילוי נשמת. עשיתי פה שיעור תורה לעילוי נשמת. זאת אומרת, כל ברכה, כל חסד, כל מצווה, כל תורה לעילוי נשמת. כל העבירות הן לא לעילוי נשמת. לכן, איך יודעים איפה נמצא האמא? לפי מה שיודעים שהיא הייתה חיה, לפי החיים שלה, ככל שהרבתה תורה, חסד ומצוות, ודאי שהיא למעלה. עכשיו, כמה אפשר להרים אותה? עד אינסוף. במי זה תלוי? בילדים. לכן הורים מאוד רוצים להביא ילדים לחיים. למה? שתחשבי על זה בהיגיון, מה אבא צריך להביא ילדים לעולם? זה הוצאות, זה חוסר שינה, דאגות, זה מחר אולי כפיות טובה. שאתה חושב על זה, מה רע לך לבד? לא, יש התאבות בנפש להורה להביא ילד. למה אומר קו הישר? כי בסופו של דבר, אחרי 120, מה שיכול להועיל לו ולהטיב איתו, זה רק הילד שלו. בסדר? חבר'ה, תודה שהייתם. תודה ששמעתם. תודה שנשארתם. היה לי תענוג איתכם. רגע, לפני שיוצאים, תודה רבה, לפני שיוצאים, שלושה דברים. אחד, מי שרוצה לדעת מתי אני בהרצליה, כפר סבא, רעננה, אני המון באזור שלכם. בבקשה ממכם, תעשו לי טובה. תוציאו טלפון, אני אתן לכם מספר, שמרו אותו באנשי קשר ושלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר. כל פעם שיש שיעור בעיר שאתם רושמים אותה, רדיוס של 10 קילומטר, אתם תהיו מעודכנים שיש שיעור מחר או באותו יום. בבקשה ממכם, אם אתם אוהבים לשמוע אותנו ורוצים להיות מעודכנים, תוציאו את הטלפון. תכניסו את המספר שאתן לכם עכשיו לאנשי קשר. המספר הוא 050-63-222, כן? 63. אני אחזור. 050-63-222-63. מספר להזמנת שיעורים בהרצליה או בכל מקום בארץ ובעולם. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, המספר להזמנה הוא 052, להזכרות, לכל מטרה, לזיכוי הרבים, לעילוי נשמת, לרפואה, למה שאתם רוצים. המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. הדבר האחרון, אני רוצה להגיד תודה רבה למי שהזמין אותי. מגיע לכם מכולנו תודה רבה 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 רבה. השיעור לנשמת האמא שלכם בעזרת השם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.
ולפיכך בהם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.